שלנו פה את התאמה, אתם רואים שאתם זמן להמיים. תמזה מלאה מים, אפשר לעשות גלים בתמזה. הנה הלונדון ברידג', הנה הטאוור אוף לונדון, הנה הבניין, הנה זה הבניין של העירייה מאחורינו, הנה השירותים, הנה השירותים, פה יש שירותים, פה יש את המלון, כתוב הוטל, כאן יש תחת קרן. יש תרגום? איפה המקרא? הבניין של החד קרן. שאלה למושג, מה אוף? לא כן. המבנה מספר 2, שיש לו איזה מה... ופה זה ה... הגיוני, פעמת רגום. מהכף. מה? נרוקן אותו ממים. לכף? בוא נשחק עם תנינים. סקופ? סקופ.